אנחנו נתחיל אם כך בסדר הדוברים, כשיופיע בפנייה, ואני פשוט אציג כל אחד לפני שהוא יעלה. אז דוקטור אלכסנדר דורנבק, לשעבר מהנדס אספקת המים במקורות מרחב דרום. אלכסנדר הוא מאמין גדול בהתיישבות, ובעבודתו הנחתה ומנחה אותו עדיין מטרה ברורה. שהמים לעולם לא יהוו חסם לפיתוח ההתיישבות והחקלאות בנגב ובערבה. אני מזמינה את אלכסנדר להציג את תחום פיתוח המים והספקתם בערבה. מחזיק, יש פה גם פואנטה. אנחנו היום נדבר על היסטוריה של המים, הערבה. עכשיו, היסטוריה, היום רק הבנתי למה נולדת ב-1942. ואתה במהלך ההרצאה, אתה תבין מה קורה פה, ב-42. כשישבנו עם החבר'ה וחשבנו איך אנחנו נציג את הדברים, הרי רצף גדול, ההיסטוריה של הערבה היא... אני לא מכיר אותו כל כך, אני סך הכל הכרתי פעם ראשונה לפני 40 שנה את הילד ואת הערבה, ומצאתי פה מים כבר היו, היו כבר מים. אני את ההיסטוריה הייתי צריך לחשוב איך אנחנו מציגים אותה. ואז אמרנו, קל מאוד לנו להציג את 2014, כי זה השאלה. מצב קיים אנחנו יודעים, כי יש מים בברז, אנחנו גם יודעים את הפיקור, והכל אנחנו שולטים במצב. 1962, אמרנו פה, ויכול להיות שיהיו חולקים עלינו, 1962 עמי שחר מגיע לערבה, 1949, בסדר, אמרתי שיהיו חולקים, בסדר, יהיו חולקים, הרבה חולקים, אבל לא משנה. משנה הרבה. ב-62 המושב אליאב קם בתור מושב. לא... אני יכול לנרוח, יאה... לא, לא, אנחנו תמיד ככה, אנחנו תמיד ככה, בסדר? אבל זה טוב. עכשיו, אנחנו הולכים על 2 ומגיעים ל-49, ויכול להיות שעמי גם פה, עמי, אתה כבר היית בן 7, אתה זוכר מבצע עובדה? שחרור ה... אתה זוכר את זה, זה 49, זה נכון. ומפה אני רוצה להתחיל, ולא כתבנו את זה, לא רצינו הפתעה להשאיר את זה, 1942. עכשיו, היות ולא ידעתי מאיפה לקחת את הנתונים, אז לפי ספר של שמחה בלאס, שזה תנ"ך של מהנדס מים היום, מי מריבה ומאס, שמחה, כותב לפי ספרי יסוד, אין מים באזור עם כמות גשם נמוכה מ-250 מילימטר לשנה. עכשיו קו הצחיקות עובר מסביב פה ליד קיבוץ סעד, באר שבע, משהו כזה. כלומר, ב-1942 שמחה יוצא לסיור בערבה. מה הוא אומר? הוא רואה את הדבר הזה, ומה הוא היה כמו עמי, הוא היה גם הרבה אנשים פה, כאלו גם נמצאים. הוא אומר, יש מים בערבה. בלילה, בסיור, 3 ימים, השטח הוא שטח הסגר בכלל, בריטים פה ולא... אנשי תל אביב ואי אפשר להגיע לכאן. אחר כך הם שילמו על זה. בלילה חולם שמחה בלאס, וזה מה שהוא כותב, חלמתי שאנחנו מתכוננים להצגה של סימפוניה תחיית ערבה. בבוקר הוא קם ומספר לחבר לאוהל,
אטלנטי, חלום, סימפוניה, הרבה. מה הוא שומע? הבחור דואג לו. איזה סימפוניה, איזה... אין פה מים, אין פה כלום. אין פה מה לעשות. שמחה לא היה בן אדם קל. איך הוא כותב? אני שפכתי עליו כופרית ו... אש וכופרית. שפכתי עליו אש וכופרית, אש וכופרית. הרגשתי אחר כך לא טוב שעשיתי את זה. כל הדרך הביתה, בדרך הייתה ארוכה, עצרו אותם בריטים, ואחר כך הגיעו לחברון, מחברון לירושלים, ואחר כך הגיעו לתל אביב, אחרי הדלקת נרות, הוא אומר, אני ידעתי, יש מים במובן, לא היו לי איסורי מצפון על זה שהגעתי באיחור. ביום שבת. יש מים בערבה. זה היה ב-1942. ב-49 שמחה בלס מקבל תפקיד של מנהל משק המים בן גוריון, לוי אשכול, חבר של לוי אשכול, הקימו יחד מקורות ב-37. מנהל משק המים במדינת ישראל, משרד החקלאות, צבי רבון. צהל מטפיל מים, יש הרבה מים. בן גוריון אומר, יש הרבה מים בים סוף, תטפילו. כמה זה עולה? 6 סנט כוס מים. $240 של אז, לא של היום, $240 קוב מים. היום אנחנו פחות מדולר, חצי. שמחה שולח משלחת ושתי מכונות קדיחה ישר לאזור הערבה, לאילת, למצוא מים. כי הוא יודע, יש מים בערבה, הוא ראה את החלום. המשלחת שווה עם קביעות שמש בפנים ובלי תקווה בלילה. שמחה, במקום להחזיר מכונות קידוח, כותב, הוריתי להוריד עוד 2 מכונות. ומה היה אחרי זה? הוא אומר, חשבתי, אם לפשוט את הרגל, אז שיהיה בקנה מידה מכובד. עכשיו, בן אדם נכנס לטראומה, ויש לו תאונת דרכים, הוא שוכב עם חום גבוה ברמב"ם, ונותן הנחיה, למצוא פה איזה באר שאולי שאבו ממנו בדואים. אומרים, יש באר הינדיס. הוא אומר, מה אתם פותחים באילת? תפתחו שם. אומרים, לא, אבל הינדיס זה לא נשמע טוב, זה צלמוות, זה חושר באנגלית, בערבית. לא רוצים שם. הוא אומר, יאללה, תפתחו, אם רואים שם מים, תפתחו שם, נמאס לי מכם. אני כבר נזכרתי 8,000 לירות. עוד 6,000 לירות, אתם כבר מתקרבים ל-40,000 לירות, כל זה הוא כותב בספר, ובבאר אינדיס מצאו קידוח באר אורן. שמחה מאותו יום קיבל חום נמוך, ירד לו החום, והוא אומר, יגעת ומצאת 300 מטר קוב ביממה. כלומר, היום זה 15 קוב לשעה, אנחנו מתביישים אם יש קידוח כזה. אבל פה הגיע עם עגול, עם עגול, בעגול הזה, דוד בן גוריון לשאיבת מים. אמן. דוד בן גוריון פה. ואליעזר קפלן, שר האוצר. עכשיו, דוד בן גוריון שאל את החבר'ה היו פה טובים, שמחה לא היה. שאל אותם, האם אתם צריכים משהו? הוא אמר, כן, אנחנו צריכים כסף. כמה כסף אתם צריכים? 9,000 לירות. מה 9,000? לחודש יש לך? אליעזר קפלן חשב שנייה ואמר, בטח. וככה התחילה תקופה של קידוחים בערבה והתחילה תקופת התיישבות.
עכשיו כותב פה טרורה, נכון? זה 1951. אבל ככה, פחות או יותר, הכל אוהלים. לפני זה כותב, לא תמו נאמנים ומסורים לישראל. ניצח על המלאכה שמואל גולדריך, מרצליה, שממה, סכנת חיים וחצי המשכורת שיכול היה לקבל בצפון. הוא לא הבין הרבה זמן שמחה מה מניע את הבן אדם עד שהוא לא הגיע לערבה ולילה אחד פילה יחד עם אותו בעל מקצוע שקדח בו. הוא מבין שהערבה מושכת, קסם של ערבה. קו שישה צול הונח פה, זה הקו הראשון, שמחה בלס תמיד, הקו הראשון היה בשישה צול. והוא כותב שהמים מכילים אמנם הרבה מינרלים ואינם טעימים לאנשי הצפון, אך בכל זאת מים. והמים האלו, חבל שלא מנצלים אותם עכשיו לצורכי התיירות, כי המים האלו הם גורמים לשלשול במשך שלושה ימים, רוצים לעבור הלאה. וככה עם המים, ופה באמת שיהיו פה דיוקים הרבים, כי היו פה הרבה התפתחויות, אבל קמו יוטביתה, יילות, גרופית, וברורה עוד פעם חזר למפה ב-2001. ערבה תיכונה, הראשונים לפי מידע שלי היה אין חצב ואין תמר. ברור שפה בציבור הזה זה לא מקובל. זה אחוז. עכשיו אין יב 62-59. אוקיי. כל הכבוד לשלום, 100%. עכשיו הגענו ל-62, תראו מה היה ב-62, מה היה לפני זה ב-59? תתארו עכשיו. עכשיו, זה, לא יודע אם זה עמי שחם, אבל זה צולם באותה שנה, 62. עכשיו, ככה זה היה. אם זה היה גם לפני איזה 59, אז שואלים, מה עשית פה 3 שנים? לא, היו כבר גידולים, הנה 62 כבר היה מה למכור. טוב, עכשיו, בין הראשונים, תמיד בין הראשונים, וכשאורגנה המועצה האזורית, ערבה תיכונה, הראש מועצה האזורית, ערבה תיכונה הראשון, עמי שחם, במשך שנתיים, וואלה, אני חושב שהוא לא השתנה. לפחות בעיניים שלי, לא השתנה. בחור יפה. ואבני דרך של 52 שנה. אני לא עצמי 62, כי עד אז זה כאן. אה, בואו, אם יש לי תמיכה, זה... זהו, אז ערבה תיכונה 76, 98. אנחנו הולכים הלאה למצב הנוכחי, כי אנחנו צריכים גם לראות מה שקורה היום. כלומר, הסוסים פה בפנים, מ-62, וככה זה נראה המושב עין יהב היום, 2014. יש פה גם סכר ואנחנו לא מראים את המאגר שזף, ויש פה הרבה דברים. המים בערבה, בקיצור, היום זה לא קידוח אחת, לא שניים, לא שלושה, זה 120 קידוחים מתוך הרבה הרבה יותר של מקדחות. אלו 120 פעילים. קווי מים 1,300 קילומטר, בריכות אגירה ומאגרים של מקורות בלבד 70, מתקני התפלה של מקורות 20, תחנות שאיבה של מקורות 60, מרכז בקרה 1, מאגרי שיטפונות של עמי שחם 5, מתקני טיפול במים של מקורות 30, וחיבורי צרכן יש 200. עכשיו,
בשנת 2012 אמרו על עמי שחם בהמלצת מקורות לוועדת פרס של משק המים שיזם קישניצר, אלכס, אם לא הוא, זה לא היה כך, ועל כך הוא ראוי להערכה. ואנחנו תכף נראה מה בדיוק, איך אנחנו רואים מקורות, ראינו את עמי שחם. נציג האזור אולטימטיבי. טוב, בבקשה. מטפל במחירים ובהקצבות, הכל מסודר להפליא. אני עכשיו עשיתי יחד עם החבר'ה, עשינו אלכס פרידזן שפה. עשינו עבודה מועצות אזוריות. עכשיו, המועצה האזורית הכי הכי מסודרת זה, סליחה שאני אומר את זה, אבל ערבה תיכונה. 35 אלף קוב, 51 אלף קוב, 70 אלף קוב. זה לא פשוט, לא היה פשוט. 100 יחידות משק, 120 יחידות ויהיו 150. המחירים במושב, כן, יחידות משק. לכל מושב, כן, לכל מושב. לכל מושב וזה לכל משק. כמות מים ליחידת משק. זה רק לערבה. ורק עודות לעמי שחם. אני יודע מה אני מדבר. גם המחירים פה. הלאה. עכשיו, כמויות מים כבר שמענו. אנחנו רק ניקח את התקופה שאני זוכר אותה, מ-94 עד. היום היה 20 מיליון, היום 40 מיליון, וזה נעשה על ידי קידוח ועוד קידוח, זה הכל בתיאום עם עמי וההובלה של עמי, מנהיגות של עמי. עכשיו שותף בהסכמי שלום, מקורות מפעילה פה קידוחים, גם מצד הירדני, הודות לעמי. שותף בתוכניות מים, גם היום עמי עוד מוצא מקום לקידוחים חדשים, והקידוחים האלו מפתיעים ונותנים מים שאינם. עכשיו עוד עוד קווים שהגענו פה לקוטר 24 צול, והקוטר הזה גם יגדל. לתפוס כל טיפה של גשם. עוד מחזון ישעיהו. וכשאתה מגיע לערבה ואתה רואה את הדברים האלו, אתה אומר, וואלה, עמי עשה את זה. להבטיח אספקת מים אמינה, אני זוכר שאברון בן יוסף, סמנכ"ל של מקורות היום להנדסה, עשה את התזכיר הראשון, אבל בלי עמי שחם, המאגר הזה לא היה קם. ואותו דבר גם בפרן. ועוד כמה מאגרים שיקום בו. הכשרת קרקע לבנים כוזרים, דיברו על זה, ובמקום שדות מוקשים שטחים חקלאיים, הכל עמי שחם, והוא הראשון לטפח סביבה ותיירות. עברנו עכשיו בערבה, אמרתי לאשתי, הנה זה עמי, זה עמי. כל התצפיות וכל הדברים היפים פה ממנו, והיינו שותפים בחלק מהם. שוויון בחלוקת מים לא פשוט פה, מבטיח, כי זה גם מקורות, זה גם משקים, ורק אישיות של עמי עזרה לעשות את זה פה, ולא היה פשוט. לא יהיה גם פשוט, אבל יש אמצעים גם שעמי יזם אותם, ואין אמצעים כאלה בשום אזור אחר. הוא יודע בדיוק כל משק, כמה מים בכל שעה לוקח. לספק מים מותפלים לבית, הכריח את מקורו, מספקים. הכין משק לשעת חירום, וזה לא היה פשוט. ותמיד נהניתי לראות את הגמל המיופף עם הסיסמה הזאת של
מהיום חושבים פעמיים לפני כל שימוש במים, לדאוג לסילוך למים, שזה הכי הכי חשוב לגבי העתיד של הרים. עכשיו, עדיין חסרים הרבה מים, והם פה משאיר הרבה עבודה למי ש... מי שצריך לעשות את העבודה הזאת, והעבודה הזאת היא לא פחות קל לעשות אותה, אני חושב, מאשר לשמחה בלעשייה, לקדוח את הקידוח הראשון. אני חוזר לתעריפים עכשיו, ומה שאני רוצה להגיד, שהיום ב-2014 יש סטנדרט של עמי שחר. הסטנדרט הזה אומר, בעיניים שלי, אני שמעתי הרבה דברים, אמרו עליך, בעיניים שלי זה שלושה דברים עיקריים. אחריות, כמו שאנחנו מבינים אותה, מנהיגות שלא נמצאת בהרבה מקומות היום, וענווה ו... לא עניבה, לא עניבה. וזה הסטנדרט. ואני מקווה מאוד שהסטנדרט הזה הגבוה של ערבה תיכונה, של ערבה, של עמי שחר, הוא גם מתפשט גם למשק המים הארצי. ואני, בוא, אני חושב שזה מה שצריך לעשות. לעמי שחם מחברת מקורות, לכל אנשי מים, איש חזון ומעשה, שותף לעשייה במשך 52 שנה. תודה רבה לכל. עצם נאור, הידרולוג של טל, מלווה את הערבה עשרות שנים. הפרויקט הראשון בו היה מעורב בערבה היה בהקמת היישוב ספיר, תוך כדי הצורך לתת מענה למי התאום שהתגלו בעבודות בתא השטח של היישוב. הצורך בניקוז מי התאום הללו הביא למעשה להקמתו של פארק ספיר. רצה ליתן סקירה על סוגיות הידרולוגיות בערבה. בבקשה, רצה. שלום לכולם. את ההיכרות שלי עם עמי התחילה ב-1979 עם הקמת מרכז ספיר. ומאז אנחנו עובדים בהרמוניה, בשיתוף עולם. הוא צריך אותי בשביל שאני אציע קידוחים, ואני צריך אותו בשביל ללחוץ אבל לחץ עדין במקורות וברשות המים שיקדחו הקידוחים ולקבל את המים. את התוצאות אנחנו תכף נראה מה עשינו מאז 1979 ועד היום, 35 שנה. אני אציין גם איזה בעיות יש לנו היום ומה צפוי לנו קצת בעתיד. אנחנו מדברים על האזור הזה פה, מפרן בדרום ועד נאות הכיכר לא, ועד עידן, זאת אומרת זה האזור הזה פה. המפה הזאת היא מפה גיאולוגית. על פני השטח, הצבעים, כל צבע אומר לנו איזה אקופר זה. ועל מנת שנבין, אנחנו פה מוצגים הצבעים עצמם, כאשר מתחילים באפור שזה אקופר מילוי, שזה למעשה סחף ושיטפונות, והצהוב זה חצבה, כפי שמופיע פה, כאן זה ה... חול הדמדם שרואים אותו לאורך הכביש שנוסעים לך בערבה. מתחת לזה, אני מדבר על אקוויפרים, על שכבות שמכילות מים, אקוויפר זה שכבה שמכילה מים. מתחת לזה, זה לפי העומק. מתחת לזה יש לנו שכבה של צור, שגם כן פה ושם מנצלים אותם. מתחת לזה יש לנו שני צבעים ירוקים, אחד בהיר, החלק העליון, והשני, חלק כהה יותר. זה שמות גיאולוגיים, אבל מה שכן, הם בנויים לגיר ודולמית בעיקר, עם סדקים ושמכילים מים. עמוק יותר יש לנו אבן חולנומית, שזה הכי ותיק והכי עתיק שאנחנו מנסים אותו פה.
חוץ מאשר מילוי. כל היתר מקבלים את ההזנה מצד מערב. ההזנה, כלומר, תרומת מים שנתי שאנחנו מקבלים אותה מהמערב, חוץ מאשר המילוי, הצבע הזה, שהוא נמצא במניפות הסחף, במזרח ועד נחל הערבה, ומצד שלנו קצת, בעיקר במזרח לקידוח, לעידן וחציבה. המים של הכבר הזה עיקרו בא מצד מזרח. אנחנו מקבלים את זה בתרומות תת-קרקעיות ועיליות, זרמות של דרך נחלים. עכשיו, אני אמרתי שיש לנו ארבעה אקוויפרים. אנחנו מהצור, אחר כך יש לנו גיר ודולמית, ואחר כך יש לנו אבן חורנובי, ולמעלה למעלה יש לנו את המילוי. בהתחלה, בשנות ה-50, עם הקמת היישוב הראשון והשני בערבה, אחר כך בשנות ה-60, הפיתוח היה בעיקר בחלק העליון, בחצבה ובמילוי. קידוחים רדודים, לא עמוקים, מכילים מים, טובים מאוד, אז היו כולם במליחויות של 250 מיליגרם כלור, אקוויוולנטי ל-1.2 EC, אלקטרוקונדקטיבי, מוליכות חשמלית. ובמשך הזמן, כאשר היינו צריכים להוסיף עוד קידוחים, התחלנו ללכת לקידוחים עמוקים יותר, שלמעשה הם הקידוחים שאנחנו קוראים להם קידוחים רגיונליים, הם משתרעים מסיני, דרך הנגב ועד הערבה, כאשר בדרך הם הולכים ומעמיקים בערבה, אם בסיני הם מופיעים על פני השטח, בערבה הם מופיעים כבר בעומק של מאות מטרים, בעיקר מכילים מים פוסיליים, מים עתיקים, מתחדשים מעט מאוד, הם התחדשו עוד לפני אלפי שנים, כאשר הנגב וסיני היו גשומים. אבל היו צריכים ללכת לאקוויפרים האלה בשביל לקבל את המים, למרות שהאיכות שלהם מבחינת מליחות, מבחינת תכולת גופרית, תכולת ברזל, היא קצת מחווה הבעיה, אבל היו צריכים לחפש את המים, ואז הלכנו לעומקים האלה. אני פה רוצה לראות כדוגמה איך אנחנו מנצלים את האקוויפרים האלה. אגב, האקוויפרים האלה הם מופרדים אחד מהשני, זאת אומרת, הם לא קשורים ביחד. לכן ניצלנו את התופעה הזאת על מנת לנצל כל הכפר לחוד. כדוגמה, אנחנו מביאים פה בעניאב, ממערב לעניאב. היום יש לנו קידוח שני שפוסקים אותו, ועדיין עוד שני קידוחים יהיו, כאשר כל קידוח הוא נכנס לשכבה אחרת. עכשיו, כל שכבה מכילה מים באיכות אחרת, בלחץ אחר, חלק של ארטזי שהם עולים על פני השטח בלי משאבה, חלק מים מתוקים, חלק יותר מלוחים, אבל מנצלים אותם כל דבר לפי האיכויות שלהם. אני מבין, עושים מהולים פה בצמתים של מהול, אז ככה שיש פחות בעיות. אני רוצה להזכיר פה דבר אחד, שעשינו את הקידוח האלה, אנחנו התחלנו קודם כל בקידוח הראשון מספר 3, והוא ניצל את הצור. צור בדרך כלל זה לא עופר. אבל פה בערבה, בגלל טקטוניקה, יש דקים. ברגע שיש דקים ויש קצת זרימות, אז יש מים. אבל מים טובים, מים באיכות טובה מאוד של 200-250 קוב מיליגרם כלור. הראשון שעשינו אותו. אבל אחר כך, היום אנחנו פותחים את הקידוח הזה עמוק, היום בעצמי. כשהגענו לשכבה הזאת, שקוראים לקורונה, פתאום פרצו לנו מים ארטזיים, 220 קוב לשעה, מים במליחות של 200 מיליגרם כלור. מים ממש יותר טובים מהמים של תל אביב, יותר טובים מהמים של הכנרת, ובכמויות כאלה. כשהגענו לשכבה הזאת, עמי אמר, אתם יודעים מה, אני מסתפק פה, אל תלכו יותר עמוק, תנו לי את הקידוח הזה. אמר שהנה, כבר התחיל לחשוב, הנה, יש לי את הקידוח הזה, אני כבר יכול לקלוט עוד 3-4 משפחות, עוד 200-300 דונם חממות, זה מצוין, זה מים כאלה. למה? מכיוון שמים כאלה,
הם יכולים להוסיף להם מים באיכויות קצת יותר גבוהות, והניהול עדיין מתאים לרוב הגידולים המקצועיים החקלאיים. אז זו דוגמה איך אנחנו מנצלים את, את השכבות השונות ליפים. יכול מישהו לבוא להגיד, למה עשינו פה ארבעה קדוחים? לא נעשה לכל האורך, נסתח בכולם ונמצא ונפיק את כולם. בארבעת הקדוחים האלה אנחנו יכולים להפיק איזה 600 קוב לשעה. אם אני אשים קדוח אחד בשביל להפיק 600 קוב לשעה, אני צריך להתחיל בקטרים ענקיים, גדולים מאוד, מכיוון שכפל של קוטר קדוח זה לא מכפיל לי את הספיקה. זה לוגריתמי, זה לא ככה הולך. וא' וב', אם אני עושים קדוח אחד ושואבים 400-500 קוב, אז אני מוריד את המפלס עד למטה, ככה שהחלק העליון כבר יהיה באוויר ותהיה בעיה של אינקרוסטציה וסתימות, ואנחנו מוכרים את זה. אבל היום, גם מבחינה כלכלית, מכיוון שזה באותו אתר, מבחינת תשתיות והכל, זה בהחלט כלכלית גם מוצדק, וככה אנחנו מנסים את הפרמיה האלה. אוקיי, פה זה נחל הערבה. וזה האזור שאנחנו מדברים עליו, את הערבה התיכונה. אני אמרנו שכל הכפרים הרגיונליים הענקיים, הענקיים לא רק בשטח, אלא גם בעובי, עובי של מאות מטרים. הקידוחים שדיברת עליהם של הגיר ודולמית ונכון, זה בעומקים של מאות מטרים. אם יש לנו קידוח הכי עמוק, פרן 20,513 מטר העומק שלו. המים הם ארטזיים, זאת אומרת, יש לנו פה עמוד מים ענב שאני יכול לשאוב עשרות שנים, גם אם אני אוריד את המפלס, מעמיקים את המשאבה, ממשיכים לשאוב. זה הפלוס של הארצות. אבל מה שקורה, שהמים האלה הם קצת יותר מלוכים, ועוד בעיה, קידוחים שנקדחו בשנות ה-50 וה-60 בחצבה, בעבר חצבה ובמילוי, יש פה מקרה שאיפה שיש לי את האקוויפר טוב, מעל זה יש לי אקוויפר. וזה שני דברים שהם אחד נגד השני. מים חוזרים מהשחייה במשך שנים, חודרים עד לעומק והם מתחילים להמליח. זה בדיוק מה שיש לנו באזור החוף פה בארץ. וכך מה שקורה כעת היום בקידוחים הראשונים האלה שנקדחו, קידוחים רבים שנקדחו בחצבה ובמילוי, הם מתחילים להמליח. ואז מה קורה? שאחוז המים הטובים הולך ופוחד, ואחוז המים שפחות או יותר גרועים של האקוויפרים הרגיונליים הולך ועולה. ואז לפני, בעשור האחרון, התחלנו לחפש מקור נוסף איך עושים לקבל מים יותר מתוקים. היום אנחנו חושבים, אם זה נחל הערבה, ואם זה פה אגן הניקוז גבול פרשת המים, כל הקטע הזה הוא אגן ניקוז של המפה ממזרח. כלומר, כל הגשם שיורד ממזרח נחל הערבה, לא רק על רצועת ההרים, אני מדבר פה על קילומטרים רבים בתוך המזרח. כל המים, גשם שיורד על פני השטח, מתנקז באלית דרך נחלים לכיוון נחל הערבה וגם לכיוון ים המלח. בגלל שני הכיוונים האלה אנחנו מקבלים, את זרימה, כיוון זרימה מערבית לבסיס הניקוז של נחל הערבה שאנחנו נמוך, אבל גם לקבל צפון לאגן הניקוז הטבעי של כל האקוויפר הזה לים המלח. לכן אנחנו מקבלים כאילו כיוון לזרימה ממזרח ולכיוון צפון מערב. אמרנו, אם זה הכיוון בא להנה, ואם יש לי פה לאורך הגבול, יש לי אקוויפר שהוא מקבל את המים האלה, אני יכול להפיק את המים האלה. מה עוד? שהמים האלה, אם לא מנצלים אותם פה, הם הולכים לים המלח בסופו של דבר, או רובו הגדול מתנקז בנאות הכיכר, בשר חשנות הכיכר. כלומר, אנחנו פה מפסידים את המים הטובים והמתוקים, כולם מים באיכות מצוינת, ישר מהגשם. גם פה אין שום חקלאות, כמו שאצלנו, שבשך עשרות השנים המליחות הלכה ועלתה. ולכן, בעשור האחרון, התחלנו להציע קידוחים לאורך הגבול,
קידוחים רדודים, מדובר על 150 מטר ולא על 500-800 מטר. מים באיכות מצוינת, אין בהם גופרית, אין ברזל, ומים לא חמים, זה גם כן בעיה, מכיוון שעם העומק המים מתחממים לפי כל 100 מטר עומק בקידוח, מעלה את הטמפרטורה של המים ב-3 מעלות. פרן 20, אנחנו מגיעים ל-48-50 מעלות, פרן עניף 6, 40 מעלות, 42 מעלות, אלה עמוקים. ואז אין לנו את כל הבעיות האלה. ועשינו חישוב מה אנחנו יכולים להפיק פה מהאזור. אנחנו מדברים פה על הגן שהוא 1,400 קילומטר מרובע. לפי עבודות שנעשו, זה לא המצאה, אלא עבודות שנעשו, אנחנו מקבלים תרומה עילית ממוצעת. יש שנים שיש מעט מאוד, אבל יש שנים שמגיעים אפילו 10-15 מיליון, אבל ברב שנתי זה 2.5 מיליון. ותרומת מת הום, אנחנו מקבלים 7.5 מלמ"ק, ויחד אנחנו מקבלים 10 מיליון קוב מים מעידן ועד פארן באזור שלנו אלינו. כלומר, לא רק זה, אלא ברגע שאני שואב בקידוח, זה קידוח שאני שואב באמת. הרי קידוח שואב מסביב, 360 מעלות, מסביב. כלומר, אני מוריד את המפלס גם מצד, מכל הצדדים שלו, כולל מצד מזרח. זאת אומרת, יש לי 180 מעלות מהתרומה, או חצי תרומה מהקידוח, יכולה לבוא מזרח, חצי שני מערב. אז אנחנו לא רק מקבלים את העשרה מיליון שדיברתי עליהם, אלא אנחנו יכולים גם להוסיף את החלק הזה פה, שמוריד את המפלס גם שם, זה מים נוספים. עכשיו, הורדת המפלס פה, למה לא כל כך מפחידה אותנו? אם היא בסדר גודל גדול מאוד, זה קצת בעיה, מכיוון שעוד אחרי כמה שנים הקידוח כבר לא יעבוד, מכיוון שהקידוח לא עמוק, המסננות לא כל כך עמוקות, ולכן יש בעיה. אבל אם מורדים בסדר גודל של חצי מיליון, חצי מטר לשנה או מטר לשנה, אז יש לי כמה שנים טובות שאני אוכל להשתמש במים האלה, כאשר עם השנים אני הולך ומעלה את ההשפעה לכיוון מזרח וגם לכיוון מערב למרחקים. כלומר, אני יכול להוסיף מים. מה פירוש הדבר? זאת אומרת, אם אנחנו נעשה סדרה של קידוחים לאורך הגבול, וכאילו מין תעלת ניקוז כזאת, ואני מוריד את כל המפלסים גם ממזרח, אז אני מגדיל את כל התרומה והזרימה אלינו. אנחנו היום הולכים בכיוון הזה, בעשור האחרון נוספנו הרבה מאוד פרויקטים האלה שהוסיפו לנו. בנוסף יש גם, לפני שאני אגיע למה אנחנו מציעים עוד ומה יש עוד בגירה, רציתי להראות לכם פה את התפתחות של המדינות המוצפות מאז 1980 ועד אלינו. ב-1980, כשהתחלנו לעבודה משותפת עם אמי, שאבנו בסביבות 8 מיליון. מ-8 מיליון האלה, 71% היו מים מתוקים. הכחול הזה הוא של 200-250 מיליון קלור, שזה ירד הריבון. סליחה. 200-250 מיליגרם קלור, מים לכל הדעות טובים מאוד. יש לנו חלק אחר, שזה בסביבות עד 450, בין 450 עד 600, ולמטה אדום, זה מה שאמרתי מהרגיונלי, מעל 600 מיליגרם כלור, זאת אומרת, זה הכי פחות טוב. אז באחוזים, הכחול הזה היה 71% ב-8 מיליגרם. ב-2002, אנחנו דברנו כבר כמעט 31 מיליון, עדיין אז, המים המתוקים היו באחוזים די גדולים. זאת אומרת, המים החסרים מהשקיה עדיין לא הגיע לרמות כאלה שהתחיל להמליח לנו את הקידוחים. אבל בכל זאת לקחנו את זה בחשבון שזה עלול לקרות, ולמרות שבעשור האחרון רוב הקידוחים שאנחנו הוספנו אותם הם במים מלוחים, ובכל זאת המים מתוקים, בכל זאת המים המתוקים, האחוז שלהם ירד. בגלל זה שהרבה קידוחים
שנקדחו בשנת ה-50 ו-60, הם נקדחו ויצאו מכלל לפעולה, זאת אומרת אי אפשר להפעיל אותם גם. בקיצור, במשך ה-35 שנה, עלו מ-8 ועד 37 ו-2, פה יש שינויים בינינו, זה לפי הנתונים של השירות ההידרולוגי, במקורות מגיעים לפי 38. על כל פנים רואים שההתפתחות הזאת, ועל פי ההתפתחות הזאת, אנחנו צריכים לראות מה יכולים עוד להוסיף, ואז יש לנו עדיין, הרי כל הזמן חייבים להוציא קידוחים חדשים. ומדוע? כשאנחנו מדברים בערך לפי סטטיסטיקות שאנחנו בדקנו, לשנה 3% יורדת מהכמות הכללית הנשאבת, המינימום 3%. זאת אומרת, אם אני שואב 10 מיליון, אז יש לי את ה-3% מה10 מיליון האלה יורדים לי כל שנה מהתפוקה הכוללת. אז לכן חייבים כל הזמן להוסיף מים ולבדוק קידוחים על מנת בערך לשמור לפחות על אותה רמה. והנה אנחנו מביאים את הדוגמה הזאת פה, זה קידוחים המוצעים היום. מתוך החמישה אלה, 4 מהם כבר אושרו. יש לנו קידוח אחד שעדיין נמצא בדיונים ועדיין לא סוכם, אבל בכולם מדובר במים מתוקים. התוספת היא בערך 4.3 מיליון. עד שהקידוחים האלה יקדחו מינימום 5 שנים. ב5 שנים, מ38 מיליון, אני אפילו מפסיד כבר יותר מאשר 4 מיליון. כלומר, גם אם הקידוחים האלה יגמרו בעוד 5 שנים ונצליח להפעיל אותם, אני עדיין שומר על הרמת כמות המים של היום. זה לא תוספת. ולכן אנחנו חייבים כל הזמן להציע הצעות נוספות על מנת לשמר את הרמה הזאת. אני כמובן, אני תודה לעמי על שיתוף הפעולה. העבודות בערבה לא מסתיימות אם עמי מסיים את העבודה או אני מסיים את העבודה. הפיתוח חייב להמשיך. מהיום הגיל מקבל על עצמו, על כתפיו נופלות העבודות הפיתוח. אני בטוח שבעזרה של עמי ובשיתוף פעולה שלנו, גיל ודאי ודאי יצליח להמשיך ולפתח את המים בערבה. בהצלחה. ישיבת ניסיון אפילתי בעידן 5 בירדן. אמצל ורפי יפגד, רפי גם פה, נכון? רפי. אוקיי. אני רוצה להגיד לכם, הרצל בשבילי זה מורה של הרבה שנים, חבר של הרבה שנים. שתינו, לא מכיר אותו, אמרתי שאני אהיה בריא כי כל שנה, לא רק שהוא עיראקי, הוא בא מבצרה. זאת אומרת, מורים, זה גם האחד בבית. והחגראוי, שבי יש בחצר, זה בדיוק מסכים להם את המורים בבצרה. לא מג'ון, לא דקנדו, לא כל הדברים הטובים. אני מלחם דעת, אבל גם שם אחת. הייתם בבצרים. אבל הסיפור יחד. קודם כל, את הרצל השליפה עכשיו דוקטור אפי פרבר, פה הייתה מאחוריה במה הקטנה הזו ראויתה, אנחנו מאחלים לך המון הצלחה. ולהרצל רוצים לתת איזושהי מטלת פרידה ממני, כי אם הרצל הוא בפנסיה וזמנית, אמרות לא תהיה פנסיה מסוגלת לבדונה. כן, אוקיי, רוצים את התמריה. ומצאנו משהו מאוד יפה, תראית התמונה, הנה, תחזיק את זה הרצל. זאת התמונה שיצאת. והתמונה הזו באמת סיפור.
אני אקריא לך שנייה את הסיפור, למה התמונה הזאת באה, זה זרימות דרך אגב של השנה, מהשלפון של מאי, מאי 2014, יש כבר מצגת שלי בסוף, אני אראה לכם הרבה תמונות יפות של אירוע מטורף שהיה השנה בחודש מאי, בכל הערבה, במפני הרצל, במקום הזה, בתלם רשת בפרן, לא בנימין, לא זאב, רק הרצל, תושב מקומי, שאמרו לו תפנה ימינה לקניון ברק, והוא פנה שמאלה. חזר מרוצה וסיפר שכיפס במפלים היבשים, שאלו אותו אם עלה בסולמות או ירד, אמר להם, איזה סולמות בראש שלכם? אין שם סולמות, תיקח אותנו, אמרו לו, וכך גילו שלב של הרצל, שבמקום לפנות ימינה, מנחל פרן לקניון ברק, אפשר לפנות שמאלה, ולהגיע למקום לא מסומן במפות ולא מוכר. אז המקומיים המציאו שם, וקוראים למפלים היבשים, מפלי הרצל. על שם האיש שבילה אותם עם הטרקטורון החדש שלו. מאז המקום כבר לא עומד בקריטריונים שלא מוכר, סימני הקוליסים מעידים על מיקומו ושאריות המדורה על נוכחות מסיבית במקום. אורזים לציפורניים, טיפסנו את המפלים, אל המשך הוואדי לא עלינו, שם אמורים להיות גבי יהושע. שוב פעם, שם מקומי, נכון? ניחשתם היטב. הרצל עם הטרקטורון החדש עונה לשם הרצל יהושע. אבי ניגמי, מנהל יחידת משאבי מים במקורות, מילא תפקידים רבים לאורך השנים, ובכולם היה מעורב ושותף אמת לפיתוחה של הערבה. אבי הציג היום את איכות המים בערבה לאורך השנים. אבי? אני מדבר על ניהול משאבי מים באזור צחיח. ניתן כמה מילים כלליות, לאחר מכן נביא דוגמאות מהעולם. ניסיון מקומי של פרויקט שנקרא נרכז המזרחי, ומה אני חושב צריך להיות, אולי הכיוון העיקרי. מבחינת כמות, אנחנו, כמו שנאמר, גדלנו בכמויות שאנחנו אמורים לספק. גם בכמויות ליחידת משק, כמו שציינו, אנחנו עלינו לכמות של 36,000 ליחידת משק, ל-51,000 ול-70,000, יש גם ציון השנים. וגדלנו בכמויות, במספר מחלות, במספר יחידות משק, מבערך 300, כי אני זוכר שההתחלה הייתה לא במאה, הייתה ב-60, והיום אנחנו ב-150 יחידות משק. לכל מושב, ומבחינת כמות מים שנתית גדלנו מבערך 11 מיליון למעל 50 מיליון. מה שעוד חשוב לציין, ונאמר גם קודם, זה הנושא של הבטחת יום סי. אם לוקחים ומחשבים צריכה שטוחה של מים לאורך השנה, אנחנו נקבל ש-2.74 פרומיל זו הספקה שטוחה. מספר שמקובל להספקה ביתית הוא 3.3 פרומיל, ולחקלאות בתכנון מקובל לקחת 5.5, יש אזורים שצריכים יותר, זה תלוי גם בגידולים, ויש פחות, ופה יש בעיה שאנחנו בהגדלת כמויות המים מ-51 ל-70, לא שמנו לב שאנחנו מפספסים משהו, ולא הכנו תשתיות שיתאימו לתת כמות של יום סי גבוהה, ואני חושב שזה אחת המכשלות צריך לתקן. היום הספקת המים הנוכחי, מבטיחה ליום סי בקיץ פחות מ-4 פרומיל. בערך 3-7 לפי מה שאני יודע. אנחנו לפני כ-15 שנה, משהו כזה, התחלנו לראות מחלים. ושאלנו מה המחלים האלה, מתברר שחקלאים הקימו מערכות מים פרטיות, מקורות קטנה, ליד החממות, ברמה המשקית, מחל במערכת סחרור ומשאבות להגברת לחץ, והסיבה הייתה תשובה ליום סי ותשובה קצת לאמינות, אבל בעיקר יום סי. ואמרנו זה לא מתאים, לא מתאים, זה לא שכל חקלאי ייקח על עצמו את האחריות כאשר חברת מקורות היא זו שמספקת מים ואמורה לתת את המענה ואת התשובה, ובטח שזה לא הפתרון היעיל. והלכנו ויזמנו מאגרים, זה מאגר של זף, כיום יש שני מאגרים פעילים,
בשזף, בנקרות ובפרן, ואני חושב שהם שינו, שינו די הרבה, גם את יום הנשיא וגם את אמינות הספקת המים. הם גם מאפשרים ניהול של מקורות מים מליחים ופחות מליחים, וכך מקבלים מים יותר, באמינות יותר גבוהה, שעצי ויום סי יותר גבוהים, ומים לאחר מיהול. לגבי, דיברנו עכשיו לגבי כמות, נדבר קצת לגבי איכות. באיכות יש מספר דברים, אולי שני נושאים עיקריים. האחד זה הרחקת מימן גופרי בברזל, באקוויפרים העמוקים, לא במילוי, באקוויפרים העמוקים, ברוב המקרים אני נמצא מים שמכילים גם ברזל וגם גופרי, וצריך להרחיק אותם. את הדברים האלה אני חושב שלמדנו לעשות טוב מאוד, יעיל מאוד. אני יכול לספר במספרים, רק שאנחנו מתחילים ונכנסים למערכת עם אחיריות לא נסבלות של עשרות יחידות, 20, 48, ואנחנו יוצאים עם פחות מחצי. החקלאי לא מרגיש את זה, החקלאי לא מרגיש את זה. המערכות מהסוג הזה שעושות חמצון וסינון, יודעות להרחיק את זה לרמה לא מורגשת לחלוטין, עד כך שאפשר גם להטפיל את המים ללא סימון נוסף. הבעיה היותר קשה שאנחנו רואים היא בהמלכה של אקוויפר המילוי. רמת מלחים כללית. באקוויפר המילוי קיימת מגמת המלכה. מה שלא קיים באקוויפרים העמוקים זה חברת יהודה תורון כנומן, או קרטיקון תחתון, שם היציבות של איכות המים היא מאוד מאוד גדולה. האקוויפרים הם רגיונליים, הם מסתרעים מתחת לנגב וסיני, וכמויות המים שאנחנו מפיקים באזור הערבה מהאקוויפרים האלה הן לא ניכרות, לא משפיעות על האקוויפר הגדול הזה. נקודתית אנחנו מורידים מפלס, אבל על האקוויפר עצמו אנחנו לא מזיזים לו משהו. כמויות המים והפוטנציאל שלנו הוא הרבה יותר גדול. למים פוסיליים לא מתחדשים, לא מתחדשים כמעט בכלל, אבל הכמות שם היא כזאת גדולה שהיא תספיק למאות שנים. אבל באקוויפר המילוי, שבעיקר עליו דיבר הרצל, אקוויפר המילוי קיימת בו בעיה של המלחה. וזו אחת הבעיות שאני חושב היא בעיה קשה כמעט אקוטית בחלק מהאזורים. למה זה קורה? זה קורה מאחר ואנחנו נמצאים בעמק הערבה ומשני הצדדים מזרח-מערב, זה חתך מזרח-מערב. אנחנו נמצאים איזשהו בקע שמקבל את המים בצורה טבעית משני האזורים בעיקר ומניפות הסחף של היד. ובאזור הזה אנחנו מקיימים פעילות חקלאית אינטנסיבית מאוד שמעניסה כל הזמן מלח דשן, אבל בעיקר מלח למי התהום. ואת זה אנחנו רואים בתוצאות של דגימות מים בקידוחים. מה שמאפיין את האקוויפר המילוי זה אגן כמעט סגור, השקיה אינטנסיבית, תוספת מלח מקומית וגם מחוץ לאזור, כי כשאנחנו מביאים את המים באקוויפרים הרגיונליים אנחנו מעמיסים מלח נוסף. והתוצאות הן תוספות תוספת מלח לקרקע, לאקוויפר המקומי. אנחנו את האקוויפר הפכנו למטות למליח, כמעט לחלוטין. והמגמה היא ברורה, זאת אומרת, אם לא עושים כלום, זה הכיוון שלנו באקוויפר המילוי. לגבי כמויות, עדיין האקוויפר הזה הוא האקוויפר העיקרי, מבין ספקי המים לאזור, במספרים, בשבעת המושבים, אני אחבר אותם, אני חושב שכך צריך לראות את זה, לא החלוקה המנהלית. בשבעת המושבים מפיקים כ-32 מיליון קוב, 33 מיליון קוב, מהאקוויפר המילוי, והאקוויפרים הרגיונליים נותנים כ-15-17 מיליון. עדיין האקוויפר המילוי וחצבה הם העיקריים, ובהם קיימת תופעת המלחה. גם לכם. יש פומפות מליחות משנת 87 ועד 2013, רואים במספרים מה היה מצבנו. אני יכול לומר שבתחילת שנות ה-50-60 לא ראינו פה שום צבע שמעיד על איכות מים נמוכה גבוהה יותר מ-250, הכל היה בסביבות 150, 200, 250, אלה המספרים גם שאני זוכר מתחילת העבודה.
ועם השנים האקוויפר הזה ממליח. ורואים יותר קטנים של מליחות ומליחות עולה. יש פה שתי דוגמאות לקידוחים עם מגמת המלחמה. יש פה גם ניטרט וגם כלוריד. את הניטרט אנחנו נותנים לא בגלל הבעייתיות שלו הגדולה, אלא בגלל שאם הוא מופיע יחד עם ניטרט, עם כלוריד, זה אומר שהמקור להמלחה הוא מהשקיה חוזרת. אם זה היה רק כלוריד וניטרט נשאר קבוע, אז החשש הוא שאיזשהו גוף מלוח תרם את זה. אבל פה במקרים האלה זה מים חוזרים מהשקיה, אורלי עשתה את זה עבודה יחד. זה קידוחים נוספים, שזף אחד, אחד א', אבל זה דברים שמאפיינים חלקים ניכרים מהכפר המילואי וחצר. אני רוצה, לא בשביל להפחיד, לא בשביל להקצין, אבל להביא שתי דוגמאות של אזורים שהכרתי בהם בעבר. אחד מהם זה ירד הרל, שנחלקת בשטחים של קזחסטן ואוזבקיסטן, ימה שהייתה בזמנו מאוד מאוד גדולה, יחסית מתוקה, לא מתוקה, יחסית מתוקה. המים בה לא היו מתוקים לחלוטין. בערך 10 מיליגרם לליטר של מלחים. שטח גדול מאוד, כ-5 בערך מדינת ישראל, והיו להם, מקור המים לימה היו שני נהרות. עמוד דריה, וסיר דריה, המקור שלהם הוא חשוב בחמיר, קרקום, והמלחות במקור הייתה 10 גרם לליטר, בערך 10,000 מיליגרם לליטר, גבוה יחסית, אבל הימה שקקה חיים. מה שעשו הרוסים, את הנהר היותר גדול, את העמוד דריה, הם הקימו תעלה, תעלה של יותר מ-1,000 קילומטר, 1,400 בערך, והיא יועדה להעברת המים של העמוד דריה לכיוון טורקמניסטן, בעיקר לגידול כותנה. טורקמניסטן, אזור טוב לגדל בו כותנה, אז מביאים אליו מים. ומתאים את העמוד דריה בתעלה. את הנהר השני, את הסיר דריה, הם היטו לטובת גידול אורז בקזחסטן. לקזחסטן הגיעו קוריאנים שברחו ממלחמת יפן, קוריאה, והם ידעו לגדל אורז, אז מגדלים אורז בקזחסטן, בערבות, מדבר. הכמות שסך הכל הם איתו היא בערך 70 מיליארד קוב בשנה, מתוך סך הכל תצריף של בערך 110-120 מיליארד קוב. נוסף לזה הם עשו שטויות כמו ניסויים לנשק ביולוגי באזור, שמחה גדולה. התוצאות, השטח של המים קטן לכדי 10%, והשטח המקורי. הדגה שהייתה שם, והייתה מקור פרנסה, ויותר מזה, נעלמה כמעט לחלוטין. ענני אבק רעיל בעצם מתפשטים בעונה מסוימת על כל האזור. בריחת אוכלוסייה, מחלות ומעורבות בינלאומית שבמסגרת הזאת גם אני הייתי שם. אמרתי בהתחלה, אני לא רוצה להפחיד. זה דוגמאות קיצוניות. זה התחיל בשנות, הטיות בשנות ה-40-50. 40-50. דוגמה שנייה מעמק סן חואקין, קליפורניה. עמק מאוד מאוד פורה. מייצר דרך 25% מהחקלאות בארצות הברית. המקורות המים הם מי הפשרת שלגים, אבל גם מי תהום מקומיים. מי הפשרת השלגים מאוד מאוד מתוקים, התעלות המפורסמות של קליפורניה. באזור המערבי של העמק יש אזור שנמצא בצל ההרים, הוא מקבל מעט גשם יחסי. האזור היותר מערבי זה אזור החוף, סן פרנסיסקו, לוס אנג'לס. באזור שצל הגשם יש מעט מגשקה. מפלס מי התהום הוא גבוה יחסית באזור הזה, והוא עלה עוד יותר בעקבות ההשקיה, בעקבות הבאת מים נוספים לאזור, בהתחלה של השקיה אינטנסיבית. מה שקרה שם, שמלחים עלו לפני השטח, ריכוזי סלן מותרוהים, בעלי חיים שנפגעים, מעל 100,000 דונם, שבשביל האמריקאים זה לא שטח גדול, זה לא ביג דיל 100,000 דונם מתורם,
אבל מעל 100,000 דונם ננטשו, לא עושים בהם יותר פעילות חקלאית. כך זה נראה, הם הקימו בריכות עידוי כדי ללחם בתופעות האלה, הם עושים הרבה דברים, הם הקימו בריכות עידוי לריכוז מים מליחים, כדי לצמצם את הבעיה ולהרחיב אותם מאזורים אחרים. כך נראית קרקע שננטשה. מה שהם הולכים לעשות, הם הולכים להרחיב את האזור של העידוי. הם נלחמים יפה בסלניום, יש להם בעיית סלניום, הם נלחמים בשיטות שדומות לשיטות הרחקה לטיפול סולפה, בגופרית, הם אחים לאותה כימיה. ולעתיד, מה שהם הולכים, מה שהם צריכים ופועלים, זה לשנות רגולציה, כי יש רגולציה של ה... שלהם היא מאוד מאוד ליברלית, מאוד לטובת האזרח, והאזרח הוא הכל, וחופש וכו', והם מבינים שצריך לשנות את זה. ומחכים לסיוע הממשל המרכזי, כי פעילות בהיקף הזה, ככל הנראה, תדרוש סיוע. פרויקט אחד שלנו, מקומי, פרויקט הנקז המזרחי, שמבחינתי הוא לימד אותי מה אני חושב שראוי לעשות גם באזור של הערבה התיכונה. פרויקט הנקז המזרחי, המטרה שלו היא להוריד את ריכוז המלח באזור המרכזי של אגח לרחוב הדרומי, פחות או יותר באזור שבין ראשון לציון לבין נירעם ורעם. מקורות המלח הם זרימה טבעית ממזרח, במזרח יש אגיפר שהוא מליח ומזרים כל הזמן מלחק לכיוון האזור הפעיל, לכיוון האגפר הפעיל, שנמצא מערבית לו. בנוסף לזה פעילות חקלאית ואחרת. התוכנית או השיטה שבה מנסים לתקן את המצב, זה יצירת נקז מזרחי באמצעות קידוחים, שיפיקו בערך 35 מיליון קוב לשנה, תכף נראה מפה, ולספק מים דלי מלחים לאזור, וגם פולחים דלי מלחים. הצפי או התכנון, המודלים, מכוונים לכך שנגיע לריכוז ממוצע של 250 מיליגרם לליטר קלורידים בעוד כ-15 שנה. אם הפרויקט יעבוד טוב, להערכתי זה יקרה פחות מפרק הזמן המצוין כאן לתוכניות, כיוון שתהיה גם החדרה של מים מותפלים באזור. כך נראית התוכנית, רצועה של קידוחים, 35 עד 40 קידוחים במרחק של קילומטר אחד מהשני, פחות או יותר קו אחד, במרחק של כ-10 קילומטר מהים, שני מתקני התפלה למים מליחים, וקו רכז שלוקח את המלח לים. אורך קו הרכז הוא בערך 27-28 קילומטר. המערכת כבר פועלת בערך בחצי תפוקה, קצת יותר, ואת התוצאות נראה, זה פעולה של התוצאות שלה, לוקח לראות אחרי השני. כמו שאמרנו, 15 שנה, אבל אני חושב שאת התוצאות נראה קצת יותר. לגבי הערבה התיכונה, השלכות לאזור, תוכנית האב מדברת על דיבור מערכות הספקת המים, המערכת הארצית ומעלה, בנוסף לקידוחים מקומיים, ומדברת על הקמת שני מתפילים למים מליחים, באזור הצפוני, אזור עין עופרים וכיכר סדום. מה החסרונות לדעתי של התוכנית? אחד זה עלות. בוא נאמר, כל מה שנעשה לתקן או לשפר יעלה הרבה יותר ממה שהיינו רגילים עד היום. העלות של מים ממוצעת בערבה התיכונה, העלות אמיתית של פיתוח אספקה, היא בערך 2.20 שקלים בממוצע. במספרים האלה אני חושב שכבר לא נהיה. זאת אומרת, כל חלופה שתיבחר, שתביא למים באיכות יותר גבוהה ממה שיש היום, ותבטיח את המים, את איכות המים, גם לעתיד, תהיה בכל מקרה חלופה, החלופות תהיינה בכל מקרה יקרות. ובתוכנית האב אין גם מענה לאזור פארן צופר, בקטע ששיפור איכות המים המקומיים. ראינו את ההמלחות באקפר המילוי, בפרן יש 4 קידוחים פעילים שבהם המליחות מזנקת.
ובתוכנית אב אין לזה מענה. מה שאני חושב שראוי שיעשה, זה התפלת מים מקומיים יחד עם דיבור חצר. עם דגש על התפלת מקורות מקומיים, צריך להוסיף מטפיל באזור צופר פרן, וקו רכז לים מלח. הפתרון הוא להרחיק מלח. אנחנו כל הזמן עוגמים מלח באזור הזה הקצר והקטר, ומעלים את ריכוז המלח במים המדפקים, ואנחנו צריכים להרחיק את המלח הזה. אני לא חושב ש... להביא מים מבחוץ, לא פותח. כך זה אמור להיראות, מטפילים שמרחיקים רכז לים, 3-4 מטפילים עם מערכות תומכות. אנחנו צריכים לתכנת המערכת כך שאנחנו ניקח איזושהי רזרה של חלקת מלח של דרך 10% ושנהיה בטוחים ל-100% שאנחנו נותנים בענות. אני אגיד עוד כמדברים. מים מקומיים, יש פה והרבה. גם כדי לתת מענה לפרוגרמה של האזור, שאנחנו מכירים אותו, עם 150 יחידות משק, 5-7 מושבים, יחד עם צרכנות נוספת, עם אזורים כפריים ללא פעילות חקלאית, עם תיירות, מים מקומיים יש פה בסדר. רוצים, ויש כוונה להביא מים בחוץ, זה בסדר. מים מקומיים יש, כדי לתת מענה לכמויות שאנחנו להם מדברים, הזכרתי קודם את ההתפרים הרגיונליים, הכמויות שבהם אנחנו מדברים לא מפחידות. אבל זה חייב להיות מלווה עם שימת לב לאיכות המים ושיפור איכות המים. והלוואי וזה היה פשוט. תודה רבה. במיוחד, חבר עשרות שנים. לא נמאס לך, אני שואל, לא נמאס לך? נמאס. הוא גם נמאס לו ממני, הוא היה שותף קבוע בנסיעות שלי לערבה, שלו לאשקלון, בפקקים. זאת אומרת, יום העבודה לא היה נגמר, והפלאפונים עבדו שעות נוספות, כמעט כל יום. באמת, יש לך המון זמן. אני מאחל לכל עובד ציבור וכל תפקיד שיהיה, שיהיו לו שותפים כמו אבי, כזה שאוהב את המקום, אוהב את העבודה. באמת, לא יום, לא שעה, לא שבתות, חגים, מתי שצריך, אבי נמצא בשבילנו, ואבי יצא לפנסיה, מה לעשות? כל אחד צריך למצוא מחליף. אז הוא כרגע נמצא בפנסיה, עוד שהוא נראה, אמרתי לכם, 30 פלוס עדיין, אבל הוא כרגע בפנסיה. פה יש תמונה ששמנו לאבי, לא יודע אם ראית את זה אבי? שם את העיניים, עושה בקידוח בבן של אבו ג'אבר, לא? כן, זה הבן של אבו ג'אבר. זה חברה ירדנית, שבהסכם השלום הירדנים קודחים את הקידוחים בירדן. זה קידוח שהיה, לפי הקידוח שהיה צריך לעמוד להיות קידוח חליף, בעידן 10. קידוח בעידן 10? צופר 10 א' ו-10. אוקיי. כל מיני זה היה בירדן, היו כמה קידוחים כאלה שעשו קידוח תצפית לפני קידוח הפקה בחלקם. דווקא היו חברות טובות בסך הכל, החברות האלה. דרך אגב, קודם ראינו איזו תמונה, הייתה, של הרצל בירדן. עשינו סיור לפני הרבה שנים בקידוחי ירדן, לקחת דגימות מים מהירדנים. שאבי רמות שנמצא פה היה איתנו, ויוסי שמיה שהייתי אותו קודם היה איתנו. וכמובן שהרצל דובר ערבית, הם ישר זיהו שזה דובר עיראקית, לא... אז אפשר להסתובב שם בצורה מאוד נעימה. בכל מקרה, אבי, המון בריאות והצלחה. אתה תהנה את תמונה יפה שהיית שותף בהקמה של המאגרים. זה מאגר שזף. תודה. אמין. קודם כל, שעה מעניינת של אבי כמובן, אבל אני רוצה להרים להנחתה. זה פרופסור אבי קלן, הוא בכיתה של אבי קלן. אני רוצה להרים להנחתה
כל אתרי הארץ משקיעים במי קולחין שמוזלים ומקבלים תעריפים מיוחדים. חוץ מהערבה כמובן, שפה הם... אין. מה שצריך ליצור זה קרן איזון כדי לאפשר את הוצאת 10% מלח כדי לשפר את איכות המים על חשבון אותם חקלאים שמשתמשים בצפון, חקלאים שמשלמים תעריפים מוזלים. אז זה פרויקט אולי של מי שממשיך כדי לשכנע את הרשויות ללכת לכיוון הזה. אני חושב שזה יבוא אולי לידי ביטוי רשות המים, זה אמר אותו. אז תודה. רשות המים היא היום הגוף בעל ההשפעה הגדולה ביותר על משק המים בישראל בכל הקשור לתכנון ותקצוב של ביצוע פעולות נדרשות בתחום המים. מור פרוויזור, מנהל אגף התכנון ברשות המים, יציג את התוכניות והפעולות הנדרשות לקיום משק המים בערבה. מאן יגיעו המים בעתיד, מה תהיה איכותם, ואחרי כל זה, מה יהיה מחירם לשימוש הביתי ולשימושים החקלאיים. מור, בבקשה. ערב טוב. אם שתי המועצות האזוריות תחלטנה ביום מן הימים להעניק איזשהו תואר של כבוד לאנשים חיצוניים שלא גרים בערבה, שתנו לערבה, הכיר הערבות למשל, אז אין לי ספק שמי שראו לתואר הזה זה הרצל נאור, חד משמעי. לא צריכים מהר. קחו את הזמן שלכם, אנחנו מדברים על אחד האנשים, אחד מיצירי משק המים, אז תחשבו טוב טוב, הוא האדם ששמעתי לזה. אוקיי, אמנם הכותרת פה אומרת מים לערבה, מים לערבה, ומה פה על כל מיני דברים שאני אדבר על גדי הערבה, אבל אני הקפדתי לכתוב למטה בנושאים נוספים, ואני דווקא בוחר להתחיל בנושאים הנוספים ולתת איזשהו מבט על כלל משק המים במדינת ישראל. כי באמת, באירוע הזה מדברים הרבה על הערבה, אבל מן הראוי לדבר אולי, אני חושב, גם על מה שקורה מסביב. אני אנסה לעשות את זה מהיר, מקווה שאני אצליח גם. ישראל, אני לא ארחיב על זה, שלושה אקוויפרים, שלושה מקורות גדולים, כאן הכנרת, אקוויפר החוף והאקוויפר המערבי שמהווים את המקורות העיקריים למערכת הארצית, יש גם כמובן את הגליל המערבי, חוף כרמל, נגב, בערבות, סדר גודל של מילוי חוזר ממוצע, אני מדבר על המים שהם באיכות טובה במערכת הארצית, זה 1.2 מיליארד קוב בשנה. מול זה עומד הביקוש למים, עוד אחד. אנחנו מדברים בסך הכל על ביקוש של בערך במיליארד קוב יותר לכל סוגי המים. רואים שהחקלאות היא סדר גודל של 55%, ואחרי זה הבית, ואחרי זה יש לנו עוד שכנים וטבע ותעשייה. וכשמסתכלים רק על המים השפירים, אז מדברים על ביקוש שהוא בסדר גודל של 1.5 מיליארד, שפה כבר הרוב הולך לבית, כמעט 50% לבית, סדר גודל מעל 70-700 מיליון בשנה,
ופחות לחקלאות. החקלאות כמובן מקבלת מים, מעבר למים השפירים, מקבלת מים מושבים ומים שוליים, שזה מים מליחים ומי שיטפונות. ודרך אגב, המים בערבה הם במסגרת הקטע של המים השוליים, של המים המליחים. ועוד אחד, ואנחנו רואים פה בעצם, ברמה הממוצעת, אנחנו רואים על פער, מדברים על פער של סדר גודל של לפחות 300 מיליון בין המקורות הטבעיים לבין הביקוש של, כבר של היום, שלא לדבר על הביקוש העתידי. הפתרון לזה זה להגדיל את ההיצע, ולהגדיל את ההיצע זה המקור המרכזי, מעבר לכל הפעולות האחרות של כלל המאזן, שזה מים מושבים וחיסכון וכו' וכו', בסופו של דבר המקור העיקרי לתוספת היצע זה מים מותפלים, בעיקר מי ים מותפלים. מדינת ישראל נכנסה לעידן ההתפלה, חייבים להגיד את זה, מאוחר מדי, בגלל כל מיני החלטות, כל מיני לחצים, במקום, במצב סביר ונורמלי, ישראל הייתה צריכה להיכנס לעידן ההתפלה בערך במחצית שנות ה-90. נכנסנו הרבה יותר מאוחר, אנחנו רואים שהמתקני ההתפלה התחילו להיות מוקמים ב... 2005, המתקן הראשון זה באשקלון, ואחר כך באו המתקנים האחרים בפלמחים, בחדרה, ועם ההגדלות השונות, ומתקן שאמור להיכנס השנה, המתקן האחרון הוא באשדוד, המתקן שכבר מקורות. אנחנו מדברים על תפוקה נוכחית של קרוב לחצי מיליארד, ועם כניסה של המתקן באשדוד, אז נגיע כבר קרוב לעוד אחד, קרוב ל-600 מיליון קוב לשנה. שזה סדר גודל אדיר. זאת אומרת, אני חושב שאנשים לא מודעים לעניין הזה. עד שלפני שעלו על מחירים, לפני כמה שנים, שעלו בצורה דרמטית מחירי המים לבית, אנשים היו שואלים אותנו, למה אתם לא מתפילים מים? למה ישראל לא נכנסת להתפלה? וזה היה כבר כמה שנים טובות אחרי שנכנסנו פנימה. פשוט השיווק, תסלחו למילה, היה דפוק. אבל אנחנו היום נמצאים עם כמויות אדירות של התפלה, וזה מאפשר לנו לעבור שנה כמו השנה, שהיא מבחינה הידרולוגית היא שנה קטסטרופלית. בסדר, סדרי גודל של, בצפון של 60% מהמילוי הטבעי, ואולי אפילו פחות מהמילוי הטבעי החוזר. תמשיך, אני. עכשיו, מה עשינו? מה ברמת התוכניות וברמת הביצוע, מה קרה? זאת אומרת, המערכת הארצית תוכננה, אנחנו רואים את המערכת הארצית, זה המוביל הארצי, שני קווי ירקון שמאזור ראש העין מתפצלים ונפגשים עוד פעם בצומת זוהר. המערכת הארצית תוכננה להעביר מים מהצפון לדרום, להעביר מהצפון הרווי במים לנגב הצמא. וברגע שאנחנו נכנסים לעידן ההתפלה, אנחנו מתחילים לקבל כמויות מים אדירות מהמערב, המערכת הארצית לא בנויה להעביר כמויות כאלה, וצריכים לעשות פעולות להקים אותה. אז כבר לפני, בהתחלת שנות ה-2000 נכנסנו לתוכנית של פיתוח המערכת הארצית לשלב של 600 מיליון קוב מים מותפלים, ואז עשינו פעולות שתתאנה את המערכת הארצית לקליטת המים האלה. בין השאר, לא אפרט הכל, אבל זה קו רוחב מאוד גדול של נה הצול באזור חפץ חיים שיכול להעביר כמות מים גדולות למזרח, תחום ירושלים. החלק הראשון של המערכת החמישית לירושלים שמאפשר לנו להפסיק קיתוחים באזור הזה ולספק מים מותפלים לכיוון, ופעולות נוספות שמאפשרות לשנות את כיוון הזרימה במערכת במקום מצפון לדרום, מדרום לצפון, והדברים האלה נעשים בפועל. גוש דן בחלקו מקבל מים מדרום לצפון. אותו דבר בשנה האחרונה התחלנו להזרים, מקומות התחילה להזרים מים ממתקן חדרה לכיוון צפון. הלאה. פעולה נוספת זה החלטה להחליף את הקו המערבי, שזה הקו הזה שמקבל את מרבית המים המותפלים מקוטר קיים של 70 צול לקוטר של 100 צול. תוכניות עתידיות זה בין השאר לעבות את המערכת, זה רק רעיונים, מה שאני מסמן פה, חלקים מזה כבר הם בשלב תוכניתי ואפילו אושרו. אנחנו רואים את זה, הקטע הזה מחדרה, ועד אזור הרצליה, נקרא את זה במסלול במובן המערבי, עוד תוכניות, לסגור עד לכיוון גוש דן, גם כן...
לא לגעת בסמורה. אז כמו שאמרתי, חלק מהפעולות האלה אושרו, חלק זה רק רעיוני. אתם רואים שם מתוכננת מנהרת תשתיות בחיפה, שיכול להיות שאם היא תתממש, שנעביר בתוכה קו מים, ואז נמצוא איזשהו קשר שהוא בעצם מקביל המוביל מנטופה ועד מכאן הקפלה בסורק. זה נמצא עכשיו, היום ברמה של תוכנית אב לתוך מערכת ארצית לטווח ארוך ובבדיקה. פעולה נוספת שנעשתה זה לשריין מקומות למתקני התפלה נוספים. עשינו את זה פעם במתקנים הראשונים, שריינו את המקומות מראש, וזה אפשר לנו להקים את המתקני התפלה יחסית מהר. והיום כבר משוריינים שטחים למתקני התפלה עד לסדר גודל שהוא קרוב למיליארד וחצי קוב בשנה. עוד פעולות נוספות שצריכות להתבצע, אז המשך בניצוע תוכניות לשיקום כפרי החוף. אבי הזכיר פה לפני כן את הנושא הזה של נקז מזרחי, שזה חלק מהתוכנית, מרכיב ותוכנית של שיקום החלק הדרומי של כפרי החוף. הלאה. והדבר האחרון, ובעצם זאת המשימה בעיניי, אני חושב שזה כבר לאט לאט מוטמע, המשימה העיקרית ל-15-20 שנה הבאות, מכיוון שמבחינה כמותית, דגש פה על כמותית ולא איכותית, מבחינה כמותית כנראה שלא נצטרך להגדיל את היצע המים ברמה של כלל המדינה, זאת אומרת לא נצטרך להקים מתקני התפלה נוספים בסדר גודל הזה של 15-20 שנה בסיבות כמותיות, המאמץ העיקרי יהיה לשמר את כושר ההפקה ולפתח אותו ממקורות המים הטבעיים. אנחנו מדברים על מאות קידוחים שהגיל הממוצע שלהם בטוח עובר פה את הגיל הממוצע של היושבים בעולם הזה. להוציא את המקדים פה שהם יצאו, אז זה בסדר, זה מתאים למה שאני אומר. וזה דברים, זו תוכנית שהיא לא סקסית. זאת אומרת, היא לא מייצרת מים, זה לא מתקן התפלה, זה לא, זה לעבוד בצורה סיזיפית ולשקם קידוחים, לעשות קידוחים אחרים ולמצוא מיקומים לקידוחים, שזה בעיה קשה מאין כמוה היום. מי שעושה בעניינים האלה יודע את זה, אנשי מקורות, למצוא מקום לקידוח חדש היום בתשתיות ובבינוי הצפוף של מדינת ישראל, זה עסק מאוד מאוד לא פשוט. אוקיי, עד כאן עם סקירה מאוד מאוד מהירה של משק המים בארץ. תגידי, קשור למשק המים הזה, כמה מים מותפלים לא מנוצלים כיום? או שכל המים המותפלים מנוצלים ומוזרמים למערכת הארצית. אז אני לא אכנס רגע למלכודת הזאת, בסוף אם יהיה לי זמן אני אהיה מוכן לענות על שאלות, אבל תן לי לזרום ונראה בהמשך. אני עובר מפה לערבה, יש שתי תוכניות אב, תוכנית אב לערבה דרומית, תוכנית אב לערבה תיכונה ולנאות הכיכר, באזור נאות הכיכר, שאצלנו זה, מבחינתנו זה ביחד, אין את ההפרדה המוניציפלית. נעשו ושתיהן אושרו, לקח לא מעט שנים לאשר את התוכניות האלה. בגדול, אני אגיד כמה מילים על כל תוכנית, למרות שההסתכלות שלנו היום היא על שתי התוכניות האלה בתור תוכנית אחת. זאת אומרת, התוכנית הראשונה שנעשתה זה תוכנית של הערבה הדרומית, והיא מדברת על התפלה או על מים מותפלים בסדר גודל של 14 מיליון קוב שהועברו מדרום בשדרה מרכזית שתחצה את כל הערבה הדרומית. בסבחה בעיקרון אין מים מותפלים שמותחים לצרכי חקלאות. אני מדבר פה על התוכנית שבעיקר נותנת מים לחקלאות וכמובן שתהיה גם לבית, אבל פה אנחנו מדברים על מים של כל העיקרון של תוכנית הערב. ששתי תוכנית האב מדבר על זה, שלוקחים מים באיכות גבוהה מאוד ומועלים אותה עם מים של קידוחים מקומיים. ומייצרים תמהיל שהוא ברמת איכות הרבה יותר טובה מאשר היום, זה פעם אחת. ופעם שנייה, התוכנית אמורה לאפשר את מה שלא קיים היום, ועמי הזכיר אותו, וכולנו יודעים אותו, שמשק המים היום לא יודע לתת מענה לערבות, בעיקר לערבה תיכונה, ברמה של יום סי. ברמה של הפרומילים ליום סי וברמה של שעות ההשקיה שצריך לתת
שעת סי של השקיעה. והתוכניות באות לתת מענה לשתי הבעיות האלה. גם לתת את הכמות השנתית כמובן, אבל ברמה של יום סי, שיום סי דורש אותה, וזה בעיקר, המענה לזה ניתן על ידי המאגרים, המאגרים הגדולים שחלק נבנו בערבה התיכונה דווקא, וחלק יוקמו בערבה דרומית. זה פעם אחת. פעם שנייה זה כמובן השיפור באיכות שאותו הזכרתי. אז אנחנו מדברים על שדרה מרכזי, המים מהמאגרים הלכו לצרכנים, כשבמקביל תהיה מערכת מקבילה של מים מקומיים, ובצמתי ניהול המים ימעלו ויסופקו לצרכנים. נעבור הלאה. אני עובר מפה ישר לתוכנית האב השנייה, בצורה קצת אחרת. אז רואים בעצם, אני לא מגיע במסך, רואים את המשך השדרה הזאת, את המשך השדרה מדרום, השדרה תגיע עד לאזור צופר, ולספק מים טובים, אותם מים טובים, על פי אותו עיקרון, למאגרים, למאגרים בעצם שקיימים, לפרן ול... סליחה, לפרן, לפסבים שעוד לא קיים, ולשיזף, ומצד שני יהיה יבוא מים גם מהמערכת הארצית, לא בסדר גודל גדול, בסדר גודל של 4-5 מיליון לפי התוכניות שלנו, יכול להיות שבפועל בסוף זה יהיה יותר, כי יהיה קיים כושר יותר גדול. בנוסף, מה ששונה פה מהתוכנית של הערבה הדרומית, ששם הכל בא מהמים הטובים, המים באיכות המאוד גבוהה באו מדרום, אז כאן מצאנו איזושהי נקודת איזון. בגלל שהמרחקים מתחילים להיות מאוד גדולים, אז להביא את כל המים מדרום עד לצפון זה פשוט לא כלכלי, ובמקרה של ערבה תיכונה יצאנו עם תוכנית של 14 חלופות שונות לתמעילים שונים של יבוא מים ושל הכפלת מים מקומיים, ובסופו של דבר הגענו למין תמעיל שמדבר על שלחלק הדרומי של ערבה התיכונה המים הטובים יובאו מדרום, לחלק הצפוני, לאזור נאות הכיכר, יובאו מים למערכת הארצית, ועדיין לנאות הכיכר ולאזור של עידן חצבה, אז נתפיל גם מים מקומיים שהם יעברו את המרכיב של המים הטובים. וכל המים האלה ימעלו במים להפקה מקומית. עכשיו, שלא תהיה הבנה, אנחנו לא זונחים את ההפקה המקומית. בסך הכל הכמויות המרביות של המים יבואו מההפקה המקומית, אתם יכולים פה לראות את המספרים ביחס ל-70 מיליון למשל בערבה התיכונה, אז ההפקה המקומית זה 42 מיליון, שגם ההתפלה המקומית מקורה בקידוחים. זאת אומרת, זה 10 מיליון, שזה מי גלם, זה יותר. זה בגדול שתי התוכניות. עכשיו, מהר מאוד הבנו, וכולכם הבנתם, שהביצוע של פרויקט כזה, הסדרי גודל דרך אגב, אנחנו מדברים על סדר גודל של מיליארד שקל עלויות פיתוח בכל אחת מהערבות, סכומים לא מבוטלים. עם כל הסיפורים של הרגולציה והמסע על הסבסוד צולב עם משקי הבית, וכל הדברים האלה שאני לא אכנס אליהם עכשיו בפרוטרוט, יש קושי לא קטן בביצוע. הבנו גם שאנחנו לא עומדים בלוחות הזמנים, אנחנו גם יודעים טוב מאוד, זה ברור ואף אחד לא מתעלם מהנושא הזה, שמשק המים לא השכיל, לפחות במקרה של ערבה תיכונה, לתת את הפתרונות עם הגידול בקצאות לנחלות החקלאיות. ראיתם את ההצגה לפני כן, אלכסנדר הראה את זה, את העלייה בכמויות, בקצאות השנתיות לנחלות שהגיעו היום עד ל-70 אלף לנחלה. אנחנו, משק המים לא השכיל לפתח את עצמו לצורה כזאת שייתן הספקת מים סבירה, בסטנדרטים הסבירים, לכמויות האלה. ברמה השנתית אנחנו עומדים, וכמובן לא ברמה של האיכות ולא ברמה של יום ושעת יסים. מכיוון שכך, יזמנו שתי תוכניות לשלב המיידי, גם בערבה הדרומית, גם בערבה הדרומית וגם בערבה התיכונה. בערבה הדרומית זה בעצם אנחנו מתחילים להקים את השדרה של חלק מתוכנית האב. שתי התוכניות האלה נבנו בצורה כזאת שלא תהיה יתרות
לעומת תוכנית האב, זאת אומרת, האלמנטים שמופיעים בתוכניות לטווח המיידי, הם אלמנטים שהם חלק מהתוכניות, מהתוכניות האב. יש מקרים בודדים של, של איזושהי יתירות, אבל מה שעומד לנר לרגלנו לפחות, זה עד כמה שניתן לא לעצור פיתוח בערבה בשתי הערבות. לספק מים, ככל שצריך בשביל לפתח את ה... לעבוד לפי הפרוגרמות של משרד החקלאות ושל הערבות, להוסיף משפחות וכו'. אז ברבה הדרומית אנחנו מדברים על התחלת הציר מאילת עד לאזור תמנע, הקמת שני המאגרים, ותוספת בסדר גודל שיפורים במתקן התפלה בסבחה, גם שינוי שיטת ההקשייה וגם התאמת המתקן לבורון בריכוזים יותר נמוכים, שזה יוסיף עוד, יוסיף עוד מים, זה בעצם ייצוי מתקן סבחה, ביחד זה תוספת של בערך 10 מיליון קוב.